היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה שלומכם? היום לפסח אני מכין פשטידה שתכין תפוחי אדמה, בטטות וגזרים, פשטידה טעימה מאוד, שמתאימה לכל מי ששומר כשר בפסח, ובואו נצא לדרך. אוקיי, אז אני מתחיל עם קילופים. יש לי כאן 6 בטטות, אני מקלף אותם. יש לי כאן גם 2 גזרים, גם אותם אני אקלף, ותפוח אדמה אחד, זה מה שמצאתי אצלי. אז מה שאני עושה, אני מקלף את כולם ומבשל אותם עד ריכוך במים חמים. נראה לי שאת זה אני לא צריך להראות, כמובן גם את הגזרים. וגם את תפוח האדמה. וכאמור, אבשל אותם במים רותחים עד לריכוך. זה בדרך כלל לוקח 20 דקות עד חצי שעה. בזמן שהתפוח האדמה והבטטות מתרככות, לוקח 2 בצלים גדולים. וקוצץ אותם, אפשר רק לפרוס אותם לפרוסות, גם מספיק טוב. במקביל אני מכין על הגז מחבת עם שמן, תכף אנחנו נטגן אותם. אוקיי, השמן יתחמם, שופך לתוכו את הבצק. ומערבב. ונותן לו בעצם להתאגן עד לעזבה. תוך כדי גם הטבעות מופרדות. ואנחנו נתראה בהמשך. אחר שהבצל ישחים, אני מסיר, מכבה את האש ומניח אותו בצד. אחר שהבישול הסתיים והירקות התרככו, אני מסנן אותם לתוך מסננת. ניתן להם להתקרר מעט. ומעביר לתוך קערה. וכאן בקערה אני פשוט מועך אותם יחד. את הבטטות, את הגזר, את תפוחי האדמה. בינתיים אפשר להדליק תנור ל-180 מעלות. לאחר שהם יתרככו מעט, אני מוסיף את הבצלים שטיגנתי קודם. ואני
אני מרבב קלות. ניתן לזה להתקרר עוד קצת על מנת שהביצים שאני אוסיף עוד מעט לא יתבשלו. כעת אני מוסיף כוס קמח מוצא, כפית אחת של מלח, יש לי כאן מלח הבאתי בזמנו מסלובניה נדמה לי, מעורבב עם תמצית של ירקות, מוסיף טעם. עכשיו אני מוסיף 4 ביצים, 1, 2, 3, 4, נוסיף פלפל שחור בערך כפית, מעט קורקום, מעט זה גם מה שנשאר, מעט כמון, אבקת מרק בערך חצי כפית, פפריקה, בוא נגיד כפית, וזהו. עכשיו אני פשוט מערבב את הכל ביחד בניחותה עד שזה מתערבב היטב. אפשר לעבור מכף העץ ללקה כאן, יהיה יותר נוח, מה שאני אעשה. אפשר לטעום על קצה הזרת ולראות אם צריך להוסיף עוד משהו. מה שחשוב זה לערבב היטב את כל המרכיבים. זהו. טוב, עכשיו לוקח תבנית חסינת חום מפיירקס, שם נייר אפייה משומן ולתוכה אני יוצק את התערובת שהכנתי. מי שרוצה יכול להשחיל פה גם חופן של פטרוזיליה קצוצה לפי דעתי, יכול להתקבל פה בברכה. עכשיו אנחנו רק משטחים. אני לא יודע אם סום כשר לפסח או לא, אז אני לא משתמש בו, אבל מי שחושב שהוא כן כשר לפסח אז יכול לפזר כאן סומסום מלמעלה. זהו, עכשיו הפשטידה הזאת תיכנס לתנור עד שהיא תשחים. אני מעריך שבסביבות חצי שעה משהו כזה, זה פרק הזמן שנכניס אותה כאמור לתנור שחיממתי מראש ל-180 מעלות. לאחר כחצי שעה הפשטידה התייצבה
נראית נהדר, קיבלה צבע כתום חזק, וכל שנותר זה להוציא אותה מהתנור, לקרר אותה מעט ולהתענג עליה. אז שיהיה לכם בתיאבון, תודה רבה לכם על הצפייה, וחג פסח שמח, מועדים לשמחה. ביי!